בדמיונות וסיפורים שמתעסקים כמו חברים. אמשיך ואמלא את העולם. כן, זה לא משנה שאתה איתי. אני מכירה למשל סיפור על צו איתי שהצליח להתחרות בארנב. אנחנו הנמלים לא מספרות סיפורים. למה אני לא יכולה להיות נמלה רגילה? אנחנו אבודים. אני אספר לך על עכבר קטן ואמיץ שהצליח להציל אריה גדול. חברים ומשפחה ואתם... יש לנו כוחות גדולים! תתגאו ותאהבו אתכם. מסתבר שסיפורים הם דבר מועיל ונהדר. אתכם!